תורה בראשית, משת עד אנוש. משת עד אנוש משמע אז שת תו אנוש. וידע אדם עוד את אשתו ותלד בן ותקרא את שמו שת, כי שת לי אלוהים זרע אחר תחת הבל כי הרגו קין. ולשת גם הוא יולד בן ויקרא את שמו אנוש. אז הוכל לקרוא בשם אדוני. וואו, מה זה אומר? ואדם שכב עוד עם אשתו והיא ילדה בן וקראה לו בשם שת, כי אלוהים שת לי נתן לי בן אחר במקום הבל, כי קין הרג אותו. גם לשת נולד בן והוא קרא לו בשם אנוש. שת אנוש. אני בסרטון, בסדר? תגיד גם לאמא וגם לאבנר. בשקט, בשקט. סגור. אני מסיים בעוד 5 דקות. אז התחילו האנשים לקרוא לאלוהים בשם אדוני. פאנג' דקיקה מעבוד מכנו, פה? בסדר? פאנג' דקיקה מעבוד מכנו. איפה לשחק משהו? איפה לשחק? אוקיי. ואדם שכב עוד עם אשתו והיא ילדה בן וקראה לו בשם שת, כי אלוהים שת לי נתן לי בן אחר במקום הבל, כי קין הרג אותו. גם לשת נולד בן והוא קרא לו בשם אנוש. אז התחילו האנשים לקרוא לאלוהים בשם אדוני. עג'יבה עג'יב, בעמי שג'רי אתם המבוד נקרא, תוק, תק, תק, תורה בראשית משד עד אנוש, משד עד אנוש משמע על שד תו אנוש, שיר אנחנו נקנא, אי עודם הבוא, בוז יא פרזן ידיעת תעלות משבבו, אודם נומי אי פרזן שא, שט נום ממונה. בחותי דיקי, קיים, פרזן די קלוניש, פרזן די אינגינה שא מקשא, הבלה, יעני כקוביל, חובילה מקשא, בעמי חותי פרוורדיגור, בוא יא פרזן ידיעה מפרשקי, ג'וי חובילה מחסד, תור מקנה, מעמי חותיר, נומי עמי פרזן דסיים שם, שט ממונה. אי שט בושה, פרזן מברויה, נומי הוא אנושי.
אנוש נועשי עודם הרוג די. דיגרנו היו דווי אנוש שר כדגי, יקי אז נומוי פרוורדיגורה עודמו, אדוני מופתף הריות מקרב לסיים. יקי אז נומוי אבליני פרוורדיגור, אדוני בדסט, המיצ'ר אמרו וכתי כי אנוש תוורות משווה ועד פיידו משווה המינו. توی چه نه پروردگار فقط پروردگار بیاست پروردگار هم نکه نوم شب می شود نکی تری نومی اپشیر می آید هم مای نومو را بخواد وقت نکنه الهیم ادونای هشیم الله خدا هم همین نومو را می شود در مجموع پروردگار اخواد وقت نکنه همش پروردگار را گفت تمام نکه و دل نسلو چه هست امی دورایی که اینوش تولد می شود اونمو امو چه دیگر پروردگار ادونای گفته هم فیرو کردن دورایی می کنم سبریمینی اگر بگیم حقوق پیدا می کنم شجره یکم با امی بود چه